sto bene perché live è da chi di maor ma mattema dolek tu non mi aver ah ta se shalom allo da che fani è sa da capita di mattina sì ok con il colleg ze ah ma vaya vaya once in a life che ma su un mente io fatto ok te ma sei po khazak io fi ten ta yadaim raga ten li ta ten li ta ta yadaim תניח את הידיים על הכפות הידיים שלי, רק את המשקל שלהם, תנשום עמוק ותגיד אני ציפור. אני ציפור. זה לא נקרא. צריך לצעוק ככה, אני ציפור! אני ציפור! יאו יאו, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. טוב, סתם הידיים היה סתם בשביל שתרגיש שאתה בטוח ונינוח, ואתה מרגיש באמת כמו ציפור. יושב בשפה. אה? יושב בשפה לפני הטלוויזיה. ממש, ממש, ממש. אפשר לתת לך עוד יותר נוח לשבת, אוקיי? יופי. אוקיי. עכשיו, אני אמרתי לך קודם שאתה לא צריך לעשות כלום, אבל אני שיקרתי לך, אתה יכול לעזור לי. אוקיי. רוצה לעזור לי? כן, ודאי. יפה. כשאנחנו נפנה ימינה, אנחנו נהפוך את הכיוון, כרגע אנחנו נטסים דרומה, כאשר אנחנו נתחיל לטוס צפונה, אתה תעזור לי שהסיבוב יהיה יותר מהיר. איך עושים את זה? שאין מרכז המשקל שלנו אל הפנייה, אנחנו נפנה תמיד אל הים, ולכן אתה תיקח את נעל שמאל, תעביר אותה מעל ברך ימין, כן? ולא עכשיו שאני אגיד לך, ואתה נשען ימינה, כאשר יד ימין אל הרצפה, כאילו כל המשקל לפה, תכף שאנחנו נטפס, הנה עכשיו מטפסים, עכשיו, כן, תשכב ימינה, יד רצפה, יופי, וואו. איזה סיבוב יפה עשינו למרכז מצוין זה מה שעשינו זה היה כדי שלא נאבד הרבה גובה בסיבוב בסדר? לאבד גובה זה הדבר הכי קל הדבר הכי קשה זה לקבל את הגובה אז זה יכול להחליט, תניח את הקלטה על הברך, זה לא יהיה כל כך שוכר.
ברוך יותר. אה, אתה רוצה להחזיק בין הרגליים, יהיה טוב ביטחון. בסדר. לא הבנתי למה אתה. בסדר גמור. בסדר? כן. רגע, תקרב אליי. ככה, לפחות תראו אותך. אוקיי. אוקיי. זה גם מצלם וגם עושה תמונות או איך זה הולך? זה עושה גם כל דקה או משהו כזה. אה, הבנתי. מגיעים עד חוף סירונית או לא? תראה, בשביל להגיע אז צריך לקחת להם יותר זמן. הבנתי. אנחנו קנינו 10 דקות. אני לחוף סירונית ולחוף וזה צריך לפחות רבע. הבנתי. כדי שתהנה מהסיפור, אפשר להגיע. תוספת קטנה, לא שווה. אתה רואה אותו דבר. לא, פשוט הילדים והמשפחה שם. איפה? בחוף סירונית. אתה רוצה שנעבור? אנחנו יכולים לעבור. אפשר לעבור? אבל איפה אתה תמצא אותם? כן, הם יושבים מתחת המטריות כאילו, בכניסה שם. הם יודעים איפה אתה? הם יודעים שאתה... כן, כן, כן. תן לי את הקלדה ואני אכוון אל החוף, תן לי את הקלדה. תראי אותם. מתמקד עם המצלמה, כן? אני רוצה להגדיל את זה ואולי תצליח לראות. זה הם תחת שמשייה? ימינה, תשכב ימינה כמו שלימדתי לך, הרגל, יופי. איפה הם? סיבוב אחד. אז שיחקת אותה, איך הצלחת, יאללה, זה פעם ראשונה שזה קורה לי שמישהו מצליח. איפה הם? תראה לי, תראה לי רק את המקום.